תחום התזונה מתקדם בצעדי ענק, והיום כולם כבר יודעים שלכל אחד מאיתנו יש את התזונה שמתאימה ונכונה לו אישית, כדי לדעת מהם הדברים שעושים לנו טוב מבחינת משקל, אבל גם מבחינת מניעה של מחלות שונות. התפתחו בשנים האחרונות בדיקות פיזיולוגיות ומטאבוליות מתקדמות, שיכולות לגלות לנו המון על הגוף שלנו. הזמנו לפודקאסט מרפאת מומחים את דוקטור דורי ארד, מנהל היחידה לתזונה ופיזיולוגיה באיכילוב, כדי ללמוד עליהן יותר. שלום, דוקטור ארד. אהלן, נעים מאוד. נעים מאוד. אז מי בעצם מגיע אליכם? אני ישר רוצה לדעת אם אני מתאימה. כולם מתאימים. אוקיי. זה מרפאה של בריאים. של בריאים? של בריאים. זה במערך לרפואה מונעת, אנחנו מאוד ממוקדים בלמנוע מחלות. למנוע מחלות ולדייק את האורח חיים של כל בן אדם. אז פתחנו, כי אנחנו יודעים שאנחנו מאוד מאוד שונים אחד מהשני, אז פתחנו מרפאה במערך לרפואה מונעת, שיותר מתעסקת בלאפיין את הטופל מבחינה פיזיולוגית, מבחינה מטבולית, מבחינה תזונתית, ולהנגיש לו טיפול או אורח חיים הרבה יותר פרסונלי. זאת אומרת שלצורך העניין, אם אני כבר כאן, אני מגיעה, ואז מה קורה? זה one-stop shop, ואנחנו מנסים להנגיש לך את כל הבדיקות הכי רחבות, מבדיקות דם. רגע, אני צריכה הפניה מקופת חולים? איך אני... לא. לא? אני מתקשרת לאן? מתקשרת, מגיעה, את יכולה להגיע עם הפניה מקופת חולים, אבל מגיעים אלינו המון חברות, המון מטופלים פרטיים. תחשבי שאת סוף סוף מגיעה למקום אחד, שאת לא צריכה להתחיל לרוץ לגניקולוג או רופא אוזן גרון, או רופא לסת, או פלסטיקאי, או שמיעה וראייה, הכל מונגש לך במקום אחד, מאוד מאוד נעים, סוג של מלון עם ארוחת בוקר וכאלה. לשם הוספנו בדיקות מאוד חדשניות וחדשות, שעוזרות לנו להכיר אותך טוב יותר. אם זה בדיקת מרכיבי גוף, אם זה הערכת תזונתית מאוד מקיפה, אם זה בדיקה מטבולית, או בדיקה לצריכת חמצן, כל הדברים האלה מספרים לנו מה הבריאות שלך ואיך לדייק את הספורט ואת התזונה. מה זה בדיקת מרכיבי גוף? פה. אני יכולה להגיד לך ממה הגוף שלי מורכב. יש הרבה מים כנראה, נכון? נכון. תיקח את זה מפה. אוקיי. אז כולם מפוקסים על משקל. נכון. כשאנחנו באים לרופא, רוב הרופאים, מה הם מודדים? משקל ואיזושהי נוסחה מוציאים BMI. כי אחוזי שומן, נכון? אז ה-BMI הוא נורא מפוקס על משקל, ואנחנו יודעים שמשקל, המשקל שלך לא אומר הרבה. מה שחשוב זה מה שמרכיב את המשקל. חשוב לדעת כמה מסת שומן וכמה מסת שריר, כי פחות מדי מסת שומן או יותר מדי מסת שומן, זה סיכון למחלות, לא משקל. זאת אומרת, יכול להיות לפניך אדם שהוא מאוד מאוד רזה, אבל מה שמתחולל בפנים, זה מה שיספר אם הוא בריא או לא בריא. את יודעת, המחקרים החדשים מראים ש-40% מהאנשים שהם במשקל תקין, הם אנשים ממסת שומן גבוהה מדי. ואז הסיכון שהם לפתח מחלות דווקא מאוד מאוד גבוהה. יותר מזה, יש מחקר חדש שיצא שמראה שבערך 20% מהאנשים וכמעט 50% מהגברים יש להם ירידה במסת השריר. אז אם אנחנו חושבים על משקל, שריר שוקל יחסית הרבה, שומן שוקל יחסית מעט, אנשים מאבדים מסת שריר שזה לא טוב, ויש להם יותר מדי מסת שומן. המשקל נראה תקין, אבל כשאת מסתכלת מעבר לזה, אז את רואה שהם במצב לא כל כך טוב. אז אוקיי, אז יש את הבדיקת מרכיבי גוף, ומה הבדיקה הבאה? אז אני מנסה לעשות את השקלול של כל הבדיקות, ואז לראות מה עושים. אז קודם כל, המטרה לראות אם יש איזושהי אינדיקציה למחלות חוויות או סיכון. אז אחרי הבדיקה למרכיבי גוף, אנחנו עושים בדיקה מטבולית, שזה בדיקה שבודקת כמה אנרגיה את שורפת במנוחה. זה אינדיקציה לכמות הקלוריות שהגוף שלך צריך רק בשביל לחיות, בשביל תחזוקה, שהלב יפמפם, שהדם יזרום, שהריאות יתכווצו. במנוחה. במנוחה. אז אני מחוברת, אני נחה. את שוכבת על כורסה סופר נוחה, ואנחנו מחברים אותך למסכה. ואנחנו מודדים לך את כמות החמצן שאת נושמת ומשתמשת, ואת כמות הפחמן הדו-חמצני שאת מייצרת, בכל נשימה. ואז אנחנו יכולים לראות את קצב חילוף חומרים, או במילים אחרות, את כמות האנרגיה, או את כמות הקלוריות שאת צורפת. אנחנו יודעים שכשאנשים יש להם מעטה מטבולית, שקצב חילוף חומרים הוא נמוך,
זה כשלעצמו סיכון מאוד גבוה למחלות. אז אנחנו ישר... אבל יש פה, יש האטה גם מטאבולית עם הגיל, נכון? נכון מאוד. זאת אומרת, יש הרבה... אז יש במנוחה, זאת אומרת, לאנשים מבוגרים עדיף לא לנוח, אני מבין. לא, okay. נגעת בנקודה מצוינת. אוקיי. Okay. כשאנחנו עושים את הבדיקה הזאת, אז אנחנו מתקננים את זה. זאת אומרת, אם אני לא אשווה מישהי שהיא בת 20 למישהי שהיא בת 60. נכון. אז יש נורמות, ואנחנו תמיד משווים אותך לנורמה המקובלת בספרות. ואז אנחנו רואים, אם בהשוואה לנורמה, הקצב חילוף חומרים שלך הוא נמוך יותר, או שהוא תקין. ולזה יש השלכות מאוד גדולות על התהליך, על הבריאות, על הסיכון למחלות, על הטיפול התזונתי. ואז אחרי הבדיקות האלה, אתם מרכיבים לי אורח חיים שמתאים לי? כן, אז זה הרבה מעבר. אז זה באים, אתה כאילו אמרת לי, באים, ארוחת בוקר, זה, אבל יש פה מחויבות מצידי, אני צריכה לעבוד בדבר הזה. אלה, קודם כל... אתה לא יכול, אוקיי. תראי, בבדיקה הזאת אנשים מתאים עליה, כי שוכבים על סקורסה, מאוד מאוד נוחה. זה השלב שעוד לא עושים כלום. נכון, הם עוד לא מתלוננים. אבל תראי, מעבר לכמה את צורפת, אנחנו גם מסתכלים אם את יודעת לשרוף שומן או לא יודעת לשרוף שומן. 90% מהמאגרי אנרגיה שלך בגוף זה מאגרי שומן, ככה הגוף אוגר אנרגיה. אז בזמן צום, כשאת לא עושה פעילות גופנית, את אמורה להשתמש במאגרי אנרגיה האלה. אוקיי. ואז אם אנחנו רואים שזה לא קורה, אז זה מאוד מאפיין אנשים עם סיכון לסכרת, עם סיכון למחלות מטבוליות אחרות. אז אחרי שעשינו את הבדיקה הזאת, אנחנו יודעים כמה את צריכה לאכול בשביל לשמור על משקל, לרדת במשקל, לעלות במשקל, זה מאוד מאוד חשוב, כי נוסחאות כאלה ואחרות יש להן תעודות גדולות, אבל... זאת אומרת, וזה המקום שאנחנו, זאת אומרת, שומעים עליו לאחרונה, שהרבה אנשים עושים כל מיני דיאטות שהם קוראים ברשת, נכון? או סדנאות כאלה נכון. כלליות. שאומרים להם, תאכל 130 קלוריות, תבדוק את הנקוד, לא יודעת, כל אחד והשיטות שלו, ואתם אומרים לא. אני עכשיו בודק אותך, אוקיי? ובודק לפי הנתונים שלך, מה כדאי לך לאכול, כמה פעילות לעשות, מתי אתה שורף. בדיוק. ואז, ואז יש פחות כישלונות, יותר הצלחות, כן? לגמרי. בסוף התהליך הוא מאוד מותאם אלייך. הבדיקות האלה הן רק עוזרות לנו. בסוף יש לנו גם את המומחים שלנו, את הדיאטנים שלנו, גם אני דיאטן קליני בעצמי. אוקיי. ואנחנו יודעים שהתהליך הוא מאוד מאוד מורכב ומאוד מאוד רגשי גם. אז הבדיקות האלו מאפשרות לנו להתאים את התהליך בצורה הרבה יותר מדויקת. אז כמה נחמד זה לדעת שהתהליך הוא מותאם לגוף שלך, והוא לא גנרי, כי בסוף את והחברה שלך שתבואו, תקבלו תוכנית שונה לגמרי. זאת אומרת, יכול להיות שהיא תצא מכם עם איזושהי הוראה לאכול יותר פחממות, ואני יותר חלבונים לצורך העניין? בדיוק. אוקיי. אם אנחנו רואים למשל שהקצב חילוף חומרים שלך הוא איטי, אז יכול להיות שאנחנו נמליץ לך על יותר ארוחות ביום. אם אנחנו רואים שהקצב חילוף חומרים שלך הוא מהיר, אז יכול להיות שאת דווקא מישהי שיכולה לשחק עם ארוחות יותר גדולות, ופחות ארוחות ביום, נגיד, 3 ארוחות ביום, משהו כזה. גם אם את יודעת לשרוף שומן, אז יכול להיות שנמליץ לך לאכול יותר שומן ופחות פחמימה. אם את מישהי שלא יודעת לשרוף שומן, או לפי הבדיקה נראה שאת מוגבלת, אז אולי נמליץ לך על איזשהו תפריט שהוא יחסית דל בשומן. אז כל אלה נכנס להמלצות מאוד מקיפות ומאוד פרסונליות. אני חייבת להגיד לך שאני מרגישה שאתה מביא לי איזה משהו שהוא נורא ברור, אוקיי? שכך צריך להתנהל, אבל הוא לא מספיק ידוע. נכון. שזה כאילו איזה קצת סוד כזה שאתם שומרים, או למה? זה מעט המקומות שבאמת רוצים להשקיע בזה, כי זה אורח חיים, זה מניע. אבל כולם רוצים לרזות, כולם הולכים למכוני כושר, כולם... תנסה להשיג תור לדיאטן, זה כמעט בלתי אפשרי. אז הבדיקות האלה דורשות מכשור יחסית יקר. ובאמת איכילוב קיבל החלטה לאחרונה להשקיע בזה, להנגיש רפואה. כל עולם הזה של הרפואה והפער רפואה הולך למקום הרבה יותר פרסונלי, פחות גנרי. אוקיי. אז אני אתן לך דוגמה לעוד בדיקה שאנחנו עושים, שאני חושב שאת מאוד תאהבי. בבקשה. המון אנשים מפוקסים על לא בהכרח לרדת במשקל, אלא לשרוף שומן.
והם הולכים לחדר כושר, והמאמן כושר אומר להם, תרוצו על דופק מסוים, שם אתם תשרפו הכי הרבה שומן. אז הוא אומר לך לרוץ על דופק 130. אבל בפועל, קצב שפת השומן יש לו מנעד מאוד מאוד רחב. יכול להיות שאת שורפת שומן על דופק 90. ויכול להיות שמעל דופק 100, את כבר לא כל כך שורפת שומן. או אנשים אחרים, הקצב המקסימלי יותר לכיוון 150. אז כשהם הגיעו לחדר כושר, והמאמן אמר להם על 130, אז הוא לא כל כך עזר להם. אבל אם הם יגיעו אלינו למעבדה, ויש לנו פרוטוקול חדשני, שאנחנו מודדים את הקצב שפת השומן המקסימלי איך במאמץ. איך אתם מעמידים? זאת אומרת, אדם עולה על מכונה, איך בודקים את זה בקיצור? אז שם כבר הפינוק נגמר. אוקיי, עכשיו מתחילים לעבוד. שם מתחילים לעבוד ולהזיע. זה בדיקה במאמץ, אנחנו שמים לך מסכה, ואז אנחנו עושים לך איזשהו פרוטוקול מאוד ייחודי. שוב פעם, אנחנו מודדים את כמות החמצן שאת נושמת ומשתמשת, וכמות הפחמן הדו-חמצני שאת מייצרת, ואנחנו רואים בכל רגע נתון כמה שומן את שורפת. עכשיו, במאמץ מתגבר, בהתחלה אנחנו מעלים את קצב שפת השומן עד נקודה מסוימת, ואז הוא מתרסק. איפה הוא מתרסק? אצל כל בן אדם זה שונה. אז אנחנו מוצאים את הנקודה הספציפית שלך, בה את שורפת הכי הרבה שומן, ואז אני יכול להגיד לך, אם את רוצה לשרוף שומן, את יכולה ללכת לחדר כושר, ולעשות פעילות רציפה על דופק 115 או דופק 145, ואת יודעת שמקסם וואו, אז אני חוזרת הביתה ממש עם פרוטוקול, כמו שאמרת, שמאוד מאוד מדויק. מה גורם לי, איזה מזון עם מזון יעשה לי טוב, נכון? יש בדיקות אצלכם של איזה מאכלים מתאימים לי? גם זה? זה משהו שמדברים עליו. אז את זה אנחנו פחות עושים. אוקיי. כי הספרות היא לא מאוד חזקה לגבי לתמוך בזה מבחינה מדעית. יש מעט מאוד בדיקות שאנחנו יכולים לעשות היום של להגיד לך בדיוק מה לאכול, אם זה ברוקולי או כרובית או דג או בשר. אנחנו עושים בדיקות דם, בדיקות אלרגיה למיניהם, ואם אנחנו רואים איזושהי אינדיקציה שלא טוב לך נגיד לאכול ביצים, אז בוודאי אנחנו נוציא את הביצים. אבל אנחנו עושים בדיקות שמאפשרות לנו להתאים, ולא רק להתאים, אלא גם לראות איך הגוף שלך משתנה לאורך זמן. תראה, אני מאוד מאמין שתזונה זה משהו שמודדים אותו לאורך זמן. צריך לשים אותך לאיזושהי תוכנית שהיא כמה שיותר מדויקת בשבילך, ולראות אם זה מטיב איתך מבחינת בדיקות דם, מבחינת מרכיבי גוף, מבחינת תפקוד מטאבולי. זה, לדעתי, הדבר הכי נכון לעשות. איזה גיל אפשר להגיע אליכם? מגיעים אלינו מגיל 15-16, אוקיי. עד גיל, היה לי כמה בני 90 פלוס. וואו, שהחליטו עכשיו להתחיל לחיות. עכשיו להתחיל לחיות בריא. אז זה בעצם פעם אחת שבאים לעשות את הבדיקות, ואז אתם נותנים מניואל כזה, איך... בדיוק. כן? או שיש עוד פעמים שמגיעים, או... אז לאחרונה פתחנו גם ליווי. אוקיי. כי המון אנשים שמגיעים ומקבלים את האבחון וההכוונות, הם גם רוצים לחזור לליווי. אז אנחנו נותנים איזשהו סיכום מאוד גדול, גם רפואי, גם מה שקשור לפיזיולוגיה, למטאבוליזם, ובטח תוכנית. ואז אנחנו מוצאים לחזור. זה נורא טוב, יש כאלה שחוזרים כל שבוע, כאלה שחוזרים כל שבועיים, כאלה שפעם בחודש. אז אם אתם... זאת אומרת, אתה אומר שאתה יכול לגלות פוטנציאל למחלות, נכון? אתה יכול לתת לי דוגמה על מה אתה מדבר? בטח. אחת הבדיקות שאנחנו עושים זה צריכת חמצן מרבי. רוב המקומות עושים ארגומטריה, שרק מחברים אותך ל-EKG, ומסתכלים על תפקוד הלב, אם יש איזושהי אינדיקציה לחסימה. אוקיי. שזה מאוד חשוב, אבל הם מביאים אותך למאמץ של 90% מדופק מרבי, והם בעזרת איזושהי נוסחה, הם מחשבים כביכול צריכת חמצן מרבי. מחשבים. מה שאנחנו עושים, אנחנו בודקים את זה באופן ישיר. ארגון הקרדיולוגים האמריקאי ב-2016 אמר שלבדוק את זה באופן ישיר, זה מאוד מאוד חשוב, בגלל שהיכולת שלך לצרוך חמצן בזמן מאמץ, זה אינדיקציה לאיך הריאות, הלב, כל מערכת כלי הדם ומערכת השרירים עובדות ביחד בשביל לייצר אנרגיה בעזרת חמצן. אנחנו יצורים אירובים. אז ככל שהמערכת, כל המערכות מתפקדות טוב יותר, אז הבריאות
שלך או הסיכון לאריכות ימים גבוה יותר. כשהצריכת חמצן היא נמוכה, הסיכון לתמותה מוקדמת היא גבוהה יותר. Okay. אז הנה בדיקה שהכנסנו, לא ארגומטריה רגילה, אלא בנוסף לארגומטריה, גם בדיוק מה שהארגון הקרדיולוגים אומר, לבדוק את הצריכת חמצן באופן ישיר. איך אתם עם טבעונים? מעולה. בעיניי טבעונות זה עניין של החלטה אינדיבידואלית, היא יכולה להגיע מהרבה מאוד מקומות. אני חושב שאפשר לעשות הם הרבה דברים ולעשות אותם נכון. אפשר לעשות גם הרבה דברים ולעשות אותם לא נכון. אני רואה הרבה מאוד טבעונים שיש להם סכרת או פיתחו סכרת, ולצד זה אנשים שאוכלים הכל, כולל בשר, שהם אנשים מאוד מאוד בריאים. אז אני בדעה שאפשר לעשות היום... ורק נגיד שיש גם אנשים טבעונים שהם מאוד בריאים, ואנשים שאוכלים בשר שהם לא בריאים. מאוד. זאת אומרת, יש כל מיני... זה תלוי באמת איך אתה מנהל את החיים שלך, נכון? תראי, כשאנשים עושים טבעונות, זה בדרך כלל מגיע למקום רגשי, מקום אידיאולוגי. של חמלה. נכון? ואני מאוד מאוד תומך בזה. יש סיכון לכל מיני חוסרים למיניהם, של ויטמינים, מינרלים, חלבונים. אז כל עוד הם עושים את זה בצורה אחראית ומבוקרת, לא צריך להיות שום סיכון ולא צריך לפחד מזה בכלל. כן, אבל זאת אומרת, זה גם דברים שתתייחסו אליהם. זאת אומרת, בא אדם בעצם, נכון? ואתם מציעים לו את הדרך האופטימלית לחיות את החיים שלו, בשביל אולי להימנע מכל מיני קשיים פוטנציאליים, נכון? כן. אני אתן לך עוד דוגמה. הבן אדם הממוצע בישראל, אוכל בסביבות 3,000-3,500 קלוריות ליום. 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 זה מלא. זה המון. זה מלא. אנחנו עושים הערכה מאוד מקיפה. אוקיי. ואנחנו מסתכלים על הכמויות, על האיכות של האוכל. זוכרת שאמרתי לך שאנחנו עושים בדיקה מטבולית? נכון. אז אני יכול לראות שאת נגיד שורפת במנוחה בסביבות 1,500-1,600 קלוריות. כמה מנוחה? אז אם את במנוחה שורפת, נגיד ליום, רק בשביל לחיות, אז אם את שורפת 1,600, וזה מייצג, נגיד, 70-80% מסך כל הקלוריות שאת שורפת ביום, אז ביום את שורפת בטח 2,000-2,200, נגיד, אם את אוכלת 3,000, אז את כל יום במצב של צבירה. אז לאורך זמן, את תעלי במסת שומן, וזה יוביל אותך למחלות. זאת אומרת שאני צריכה, רגע, אני מנסה להבין את המתמטיקה, אני צריכה סך הקלוריות, זאת אומרת שאני אוכלת לשרוף אותן באותו היום? כן, אז אני אתן לך... כן, זה הרעיון? באופן עקרוני, אם את רוצה לשמור על המשקל, כן. וראינו שאת שורפת בסביבות 1,600, אז בוא נגיד שאת אקטיבית, את עושה לפעמים ספורט, וחישבנו את זה, וראינו שביום את שורפת 2,000 קלוריות, זה רק דוגמה. אז אני צריכה לאכול 2,000 גם? בדיוק. אם את מישהי שרוצה לשמור על המשקל, וטוב לך, מבחינת מסת שומן, מסת שריר, אז אנחנו נבנה לך תוכנית ל-2,000 קלוריות. אבל אם את מישהי שרוצה לרדת במשקל, אז אנחנו נבנה לך תוכנית לכיוון ה-1,600, אבל אנחנו מאוד נדגיש גם פעילות גופנית. ואיזה פעילות גופנית לעשות, בהתאם למה שאנחנו רוצים לשפר. יכול להסביר לי רגע, מה זה נטייה להשמנה? כן. אנחנו שומעים את המושג הזה הרבה, נכון? כן. במה מדובר? מה? מה זה? זה, תראי, השמנת יתר, זה נובע ממכלול של דברים. יש אנשים שיש להם גנטיקה, שיש להם כל מיני גנים שגורמים להם לתעדף צבירה של קלוריות. על זה אני מדברת, לא על אנשים שאוכלים באופן מופרז, על אחים אפילו, אוקיי? אחד רזה, זאת אומרת, הם אוכלים אותו דבר, אחד מאוד רזה, אחד פחות רזה. מה יכול להיות שם? אז את יודעת, זה כל כך מורכב. באופן עקרוני, תראי, יש את הגנטיקה ויש את הסביבה. אוקיי. אנחנו יודעים שהגנטיקה מאוד חשובה, והסביבה לא פחות חשובה. ביניהם יש משהו שנקרא אפיגנטיקה, שאיך שהסביבה שלך נראית, איך שאת מתנהגת, איפה שאת חיה, כל ההרגלים שלך, בסופו של דבר משפיעים על הגנים. על איך שהגנים מתפקדים. הבנתי. אז בגלל זה יש אנשים שהם תאומים, יש הרבה מאוד מחקרים מאוד מעניינים, של אחד שהוא רזה והשני שהוא משקל עודף. ואז בשביל לדעת באמת איך מגיעים, הנה אתה רואה, אני חוזרת חזרה אליך, איך מגיעים לתזונה נכונה, פעילות גופנית, זה לעבור איזה מין חינוך מחדש כזה אצלכם בעזרת הבדיקות שאתם מציעים. לגמרי.
אספר לך נתון מאוד מעניין. אני עבדתי הרבה שנים במאונט סיני. אנחנו עושים עכשיו מאונט סיני בארצות הברית. כן. אנחנו עושים שם מחקר, לקחנו את כל האנשים שיש להם את הגנטיקה הכי חזקה להשמנה. וראינו שאחוז מסוים מהם הם אנשים רזים. יש להם גנטיקה מאוד חזקה והם אנשים מאוד מאוד רזים. ושאלנו איך. אז עכשיו אנחנו עושים מחקר שבודק הרבה מאוד דברים, גם גנטיקה וגם יעילות, גם מטאבוליזם, גם תשוקה לאוכל, גם הורמונים, בדיוק לענות על השאלה הזאת. מה גורם לאנשים שיש להם את הגנטיקה עדיין להישאר רזים ולא להשמין? זו שאלה לא פתורה. אז אני מחכה לתשובה. תודה רבה לך, דוקטור דורי ארד, זה היה טעם ממש מעניין. תודה.